ספר כתר שם טוב מהבעל שם טוב הקדוש עמד קצת כבוד שהיה חי אלול רבי ישראל בעל שם טוב סליחה עמד קצת לכבוד חי אלול שהיה עם ההולדת שלו כל מיני תורות קצרות יש גם תורות ארוכות יותר סגנון של התורה הזאת יותר סגנון של תפילה. אומר ככה, ריבונו של עולם, אין אנחנו מחילותיו של הסמך מם. אנחנו לא שייכים לדברים הלא טובים, סמך מם זה כינוי לדברים הלא טובים, כן, לכוח הטומאה. אנחנו לא החיילים של כוח הטומאה, המכונים בשם נגרה. כן, ראשי תיבות, נפילים, גיבורים, ענקים, רפאים, עמלקים. אומר המילים נגרה, כן? אז זה מזכיר לנו את הראשי תיבות. נון זה נפילים. כתוב נפילים נפלו מן השמיים בזמן של... בזמן של... אדם הראשון. בזמן לפני המבול. הם עשו בלגן, התחתנו... עם נשים לא שכמו שצריך ג' גיבורים רוצה להגיד איזה גבורה של טומאה עין ענקיים כן שהם היו ענקיים כתוב שהם היו גם גיבורים וגם ענקיים הנפילים האלה ריש עין ראשי תיבות רפאים עמלקים כן אז כתוב גם שהם היו רפאים עם ישראל באו לכבוש את ארץ ישראל, כתוב שהיו שם בני רפאים, שכתוב שהם באו מבני הנפילים האלה. המלכים, כמובן, המלך בא להילחם בישראל. אז אומר, אנחנו לא שייכים לכל הדברים האלה, אלא אנחנו מחילות של שכינת עוזך. כן, הבעל שם טוב, כמה שהוא קדוש וצדיק, הוא בא להתנצל לקדוש ברוך הוא, להגיד, תראה, אנחנו לא שייכים לכל הכוחות הטומאה האלה, אנחנו שייכים לשכינת עוזך. ואנחנו עוברים לפניך כבני מרון, כן? זאת אומרת, כמו שכתוב שבראש השנה כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו מחילות של בית דוד, זרעו של יצחק. כן, אנחנו חיילים של דוד המלך, אנחנו מזרע של יצחק אבינו. ועקדת יצחק לזרעו ברחמים תזכור, כמו שכתוב שהשם זוכר לנו עקדת יצחק בכל יום, ובמיוחד בראש השנה. אז הוא בא בתפילה לקדוש ברוך הוא, תזכור לנו את עקדת יצחק, תזכור לנו שאנחנו מזרעו של, של יצחק, שאנחנו, יצחק, אברהם אבינו עקד אותו על המזבח, היה מוכן להרוג אותו בשביל מה שהשם ציווה. תזכור שאנחנו שייכים אליך, אנחנו לא שייכים לטומאה, אנחנו שייכים לקדושה. אנחנו מחיילים של דוד המלך, וכמו שכתוב, איש על דגלו באותות לבית אבותם, כן? אז כתוב שעם ישראל הלכו במדבר עם הדגלים, כל אחד עם הסימן שלו, מה זה הסימן שלנו? והרי אנחנו חתומים בכנפי מצווה. אנחנו הולכים עם ציצית, אז כביכול זה מזכיר לנו את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, כמו הדגלים במדבר, שמזכיר לנו את האבות שלנו. הקרנה, למי החותמת? כן? כתוב ש... רק שנייה, נעצור פה. כתוב ש... יהודה ותמר, אז...
יהודה ותמר. אז הסיפור יהודה ותמר, תמר אומר יהודה אומרת תכיר למי יש חותם, למי זה החותמת, למי זה שייך החותמת. זאת אומרת, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, תכיר, יש לנו את החותמת הזאת של הציצית, שמזכיר שאנחנו שייכים אליך. בהשם טוב כמה שהיה במדרגה גבוהה, בא בהתנצלות כביכול לקדוש ברוך הוא, ואומר, תזכור שאנחנו לא שייכים לטומאה, אנחנו שייכים אליך. מה הכוונה, מה זה נוגע אלינו? לפעמים בן אדם נמצא במצב שהוא חושב, עשיתי כך וכך עבירות, אולי אני שייך לכוחות של טומאה. אומרים לנו, לא, תזכור שאתה שייך לקדוש ברוך הוא, שייך ליצחק אבינו, לדוד המלך. הנה יש לך ציצית, ברוך השם, יהודי קדוש, שמרחם עלינו שנזכה לשנה טובה מתוקה, נזכור לנו עקדת יצחק, היום וכל יום, במיוחד בראש השנה, בגאולה שלמה, וקרוב ממש. כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומסוכה. כסיבה וחסימה טובה לשנה טובה ומתוקה. כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה. כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה.